וברוכים הבאים לעוד סרטונים. צ'וקה ועם תומר. והיום הולכים לחוג ויש ילד ג'ינג'י שגר שם בקומה האחרונה. ומה עושים ממנו? תספרו להם מה עושים עליו. הוא שתום. הוא סתום, אנחנו הולכים לא לדבר איתו, ואם הוא ירצה לדבר איתנו אנחנו לא מגיבים לכלום. אפילו אם הוא נותן לנו בוקס ליין, לא מזיזים, לא עושים כלום, פשוט דופקים לו ספירה, זהו. לעבור את החתונה. טוב, הולכים לחוג. אחרי הסרטון עם ג'יי, כלב הזה, כלב הבם. והיום, ורק היום, אני עושה פי... רק היום, סרטון, המתח של הפח. יש פה גינה. בזמן שהם שתיהם עושים פיפי. אסור להראות את זה. אסור להראות את זה למצלמה. אני מראה את הפח. הוא עושה לכם אצבע שלישית, חברים. שוקה, מה צריך להגיד על זה? יש לך חברה פלילית. מה? דרך. מה בערך? דרך. שתדעו פעם אחת אייל עשה עליו חקי. מה בערך? אנחנו גם צריכים לעבוד על ספר. קרס לצ'וקה הטלפון. ודרך. כשאני בדרך. זה בדרך לפה. אנחנו הולכים לדרך. ומצלמים קטנים. ג'ינג'ים. לא, אתם לא בחוג. אתם בדרך. גאון. דרך. בוא נשאיר את שיר הדרך. וצ'וקה! מה זה? אמרתי לך שכבר יש לך טקסט פלילי. מה את עושה? את עושה לי בעיות בטלפון. זהו. לא, שנעצים את המעבר לחצן. אני ראיתי. דרך. צ'וקה! קשה, הם לא יודעים איך אתה נראה. הם לא ראו אותך. הם ראו. אלו כבר. צ'וקה! מה את תוגעת לי בטלפון? קטנים. זה כלבה עם תיק פלילי. דרך. חוצים כביש. חת. בוא לא נשאיר. אתה באמצע סרטון? כן. דרך. זה מבובסבורג גאון. צ'וקה, סייק. אקסטנט וללרו. סייק, אדם, תסתכל, סייק. מוכנים? ינתן מחכה לנו. בקיצור, שלא ראיתם, ראינו את האבא של הילד הזה. וראינו את הסוכנת של אינדגן. כן, גם. וראינו את האבא של הילד הזה, והוא ילד ממש מטומטם. בא לי לזרוק את יונתן לפה. כן. בא לי לזרוק אותו לביוב. דרך. אחי, מי חוקד כאן? אייל, מוכן? זה ניג'ה. עזוב. בסוף, יותר מה? תיק פלילי! צ'וקה! צ'וקה, אני מהמשטרה.